ים. לפנינו מבחן מעשי על אופנוע ים בבית הספר הוותיק צ'יפ שייט בנמל יפו. הנבחן נדרש לשליטה על אופנוע ים במהירות איטית, במהירות גבוהה וגישה לאדם בים. לפנינו שלושה תרגילים עיקריים בין ארבע מצופים. על הרוכב לעלות לאופנוע מהמים, לבצע תרגיל סללום בין ארבע מצופים במהירות איטית לפחות 24 שניות. לאחר מכן, שליטת סללום במסלול במהירות גבוהה לא יותר מ-16 שניות, וגישה לאדם בים במהירות איטית. בהצלחה.